אוקיי, המטרה היא להתעסק בדלקת גרון חדה, acute pharyngitis tonsillitis. בעיקר אתם תראו את השאלה שעולה, האם זה סטרפ גרופ A, סטרפ בטא המוליטי גרופ A, כן או לא. פחות נתעסק בגורמים האחרים שיכולים לגרום לזה, לא נתעסק ב-EBV ודברים כאלה, מונונוקליאוזיס, לא נתעסק. נתעסק בשאלה האם הדלקת גרון היא חיידקית מסטרפ או לא, כי בדרך כלל זה מה שמכווין אותנו לטיפול, כן או לא. אם אנחנו מתאים שזה מסטרפ, אז נטפל באנטיביוטיקה. אז אם אנחנו מדברים על מבוגרים צעירים בריאים, מדובר על 5-15% מהמקרים של דלקות גרון, זה דלקת מסטרפ גרופ A, שאנחנו חוששים. למה אנחנו חוששים? בעיקר בגלל הסיבוך שיכול להיות טראומטיק פיבר, עם כל המשמעויות של זה בלב, עם כל המשמעויות של זה בסיבוכים מסתמיים והכל. אז בגלל זה יש לנו את הסנטור קריטריה, 4 נקודות, 4 קריטריונים שמכווינים אותנו אם כן או לא, מה הסבירות למחלה סטריפטוקוקלית חיידקית בגרון. אז מה הקריטריונים? אתם רואים חום גבוה, יש לציין מעל, כן, מן הסתם ומעלה, 138.2, אם אין שיעול נזלת, שאז זה מכווין אותנו למשהו כמו ויראלי. שקדים, שימו לב, מוגדלים או עם תפליטים, כלומר גם רק מוגדלים יספיקו, לי זה היה יכול להיות קשה, כי מוגדלים למי, למה, מה יש לו בבסיס. בכל אופן, זה הקריטריון. ושימו לב, לימפנומפתיה באזור הצוואר הקדמי, שהיא רגישה, גם כן אופייני. אז אלה 4 הקריטריונים שלנו, ובהתאם ל4 קריטריונים אנחנו מחליטים איך לטפל. אז עד קריטריון אחד, כלומר שרק אחד חיובי או כלום לא חיובי, אז אנחנו מטפלים סימפטומטית, מניחים שזה לא חיידקי. 2-3 נקודות, המשמעות היא לעשות תבחין אנטיגני מהיר. עכשיו, אם הוא חיובי, מטפלים אמפירית אנטיביוטית. אם הוא לא חיובי, אז נותנים טיפול תסמיני. אם יש לנו 2 קריטריונים, שוקלים תרבית. אם יש 3 קריטריונים חיוביים, חייבים לעשות תרבית. אם יש לנו 4 נקודות מתוך הסנטור סקור, סנטור קריטריה, או סנטור סקור, לא יודע מה השם אנחנו נאמר. בכל אופן, אם יש לנו 4, אנחנו ישר נותנים טיפול אנטיביוטי אמפירי. על איזה טיפול אנחנו מדברים? פניצילין V, מה שנקרא פן רפא, רפא פן ואלה, 1-1.5 גרם ליום. מחלקים את זה ל-2-3 מנות, תחלקו את ה-1-1.5 ל-2-3 מנות, זה יכול לצאת תלוי מה חילקתם, 500 או דברים כאלה לכל מנה. עושים את זה ל-10 ימים, ויש חשיבות להשלים את ה-10 ימים, כי להשלים את ה-10 ימים זה חיוני כדי למנוע את מה שאנחנו רוצים למנוע, את טראומטיק פיבר. במידה ויש רגישות לפניצילין, לזכור שסטרפ נשאר רגיש לפניצילין. אז אם יש לנו רגישות לפניצילין ואי אפשר לקחת, אז נותנים רוקסיטרומיצין 150 מיליגרם פעמיים ביום ל-10 ימים. עכשיו, כל האנטיביוטיקה הזאת זה כמו שאמרנו למנוע רומטיק פיבר. וגם אם התחלנו את האנטיביוטיקה 9 ימים אחרי שהתחלנו את התסמינים, עדיין זה ימנע את הסיבוך הזה. אבל יש עוד סיבוך של סטרפ כמו שזה, שזה פוסט-סטרפטוקוקל גלומרולונפריטיס. את הסיבוך הזה האנטיביוטיקה לא מונעת. אין לנו הרבה לעשות עם זה. יש לציין שהחיידק הזה עובר טיפתית, כלומר, הבן אדם הזה, אם הוא מכין אוכל או משהו, צריך להיזהר, כי הוא יכול להעביר את זה. הוא יכול להעביר את זה טיפתית. בעיקרון לא עושים מעקב אחרי שנתנו את הטיפול והכל, אבל אם התסמינים של הדלקת גרון ממשיכים, אפשר לעשות תרבית ולטפל לפי התוצאות של התרבית. וזה בעצם אנחנו מסיימים לדבר על דלקת גרון חדה, acute pharyngitis tonsillitis, שבדרך כשלא עשינו פה הבחנה מבדלת עם כל הווירוסים שיכולים להיות, הפרספירטורי, EBV, CMV, מונונוקליאוזיס, אלא בעיקר התרכזנו האם זה סטרפ או לא. אם זה לא סטרפ, אתם רואים, אנחנו סך הכל מטפלים לרוב סימפטומטית. אם זה כן סטרפ לפי הסנטור קריטריה, אנחנו אז חושבים על טיפול אנטיביוטי בעקבות הסיבוכים של זה, וגם זה מקצר את המחלה, הטיפול אנטיביוטי. אבל לא תמיד צריך. זהו, תודה רבה לכם, זה היה דלקת גרון חדה. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב, וזה הכל.